חברים, מה שלומכם? בוא נגיד לכם משהו. היום חייבים לתחצח בבוקר. אז יש לי פה משחה. במברשת שלי. אני פותחת. שם קצת. וזה עובד. אחרי שאני שם קצת, אני פותחת את הברז שלי כאן. שומעים את המים, עכשיו זה רטוב, מחוכה. טוב, אז עכשיו אני מנגבת אותי. אך, אין כמו לנגב. זה רק הגרגור שלי. בבקשה, הסתכלו. כמה שהוא יפה. אני לוחצת. עצוב. חברים, היה לי כיף אתכם, ולא לשכוח, השיניים חשובות בהחלט. לדאוג ולתחתח אותם בוקר, צהריים וערב. אז חברים, לפני שאנחנו נפרדים, מחר אולי או היום אנחנו עושים את האופן. אני נורא מתרגשת. נשקות. אוהבת אתכם. ביי.